התרגשתי יותר מהתואר הראשון והשני שקיבלתי באוניברסיטה, כי עשיתי משהו שכל כך לא ציפיתי לעשות, כל כך שונה מהזהות שחשבתי על עצמי, ואז באמת הרגשתי שגדלתי. מבחינת עסקאות, אנחנו סיימנו עסקה אחת של פליפ. בעצם קנינו בית באטלנטה, שיפצנו אותו ומכרנו אותו, וקיבלנו אפילו $10,000 יותר ממה שחשבנו שנקבל. אני קיבלתי מרוברט שהדבר ההזוי הזה, לשבת בישראל ונהל את העסק שלך מרחוק, שזה לא נשמע הגיוני אפילו, אבל זה אפשרי בהחלט, וזה אמיתי. הוא פשוט בן אדם גדול מהחיים, ושמעתי גם סיפורים על כל מיני מעשים טובים ומדהימים שהוא עושה גם מאחורי הקלעים, והכל פשוט מתחבר ביחד, שזה באמת בן אדם שראוי ללמוד ממנו. האכפתיות האישית שהיה על המנטורים שלנו, זה הרגיש שיש לי צוות שלם שבודק כל צעד הכי קטן שאני עושה, ובשבילי זה היה שווה הכל. אנשים שרוצים לגדול בחיים שלהם ולהגיע לצעד הבא בחיים שלהם, אני ממליצה עליהם לבוא לפרויקט, כי הפרויקט ממש מאתגר אותך ומוציא אותך מאזורי הנוחות שלך.